Welcome to my channel. Thank you. חמישה כאילו... מה אם הייתה אומרת רוסית? אתם יודעים שהחייבת המסכנה הזו, אני לא יודעת מה היא הייתה, אז המחבל ישב אז... זה היה תחנה מרכזית או לפני השנייה או לפני? בדיוק איפה שהבית של הסבתא. היה שם איציק, נכון? נכון, אבל לא הרבה שמו לב. כי המשטרה ב... כאילו, אבל יש שם חלק מהמשטרה, זה גם הרבה שמו לב. That's the mother. No, Ima, there is pig. There is זה יום הולדת כבר פעם חמישית או שישית שאנחנו חוגגות? נראה לי חמישית. כמה קל לעשות אותה מושלמת. שנה שעברה חגגנו שבע. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת של איה. חג לשמח בזמר הפורח.
תחבי את הנרות, מאמי? משאלה. תביאי משאלה קודם, מלא? כבר הבאתי. הבאתי. יופי, כל הכבוד. No, no, it's okay. No, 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 I'm bringing. Excuse me. You're fine. גדג, גדג. גדג שנה. רגע, רגע. רגע. רגע, יש עוד את זה. אוו. תזהרו לו לכם. וואי, איזה כפיים.